בטלפון נמצאת חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ. בוקר טוב לך, גברת גלאון. בוקר טוב, יעקב. גם את מאלה הלוחצים על הנשיא פרס להתייצב, לעמוד בראש המחנה הנגדי למחנה הימין? לא, ממש לא, יעקב. לא? סליחה, יש לי הערכה רבה לנשיא פרס, ואני מאחלת לו הרבה בריאות וסיום שנת כהונה, שנת כהונתו בבית הנשיא. אני חושבת שכל הפרחת הספקולציות האלה והשמועות בנוגע לנשיא פרס כמועמד גוש המרכז שמאל עושות זילות למוסד הנשיאות, ואני חושבת שזה שימוש ציני במוסד הנשיאות. וגוש המרכז שמאל צריך להתייצב על גליו ולהוות אלטרנטיבה שלטונית. מה זאת אומרת להתייצב על דגליו, גברת גלאון? זה מושג מאוד מאוד יפה, אפילו מליצי, כאשר מרץ לחוד, יש עתיד לחוד, קדימה, מה שנשאר ממנה לחוד. אלה דגליו. בוודאי, יעקב, תראה, ממשלת נתניהו החדשה, ביתנו הליכוד, או הליכוד ביתנו, היא לא כוח עליון, והיא גם לא סופה סנדי. והממשלה הזו היא לא מחויבת המציאות בקדנציה הבאה, ואני חושבת שעם גוש המרכז-שמאל ישדר תקווה שאפשר להחליף את ממשלת נתניהו, זה יכול לקרות, ואני רוצה לתת כמה פרמטרים איך זה יכול לקרות כדי שזה יישמע אולי פחות מליצי. אני חושבת שאם המועמדים של מפלגות המרכז, העבודה, יש עתיד, קדימה, יכריזו שהם לא יחברו לממשלת נתניהו, כי כבר שמענו כל מיני הכרזות, חצי כאלה מתמהמאות, חצי מהססות. כן, את כבר קיבלת את התשובה למשאלה הזאת שלך, כאשר הם לא מכריזים את ההכרזה המבוקשת הזאת. לא מפלגת העבודה, בוודאי לא מפלגת יש עתיד של מר לפיד. אז אני מותחת על זה ביקורת חריפה, כי אני מאוד חוששת שבה אי ההכרזה הזו שלהם, הם לא מאפשרים תקווה לבוחרי השמאל, לבוחרי המרכז השמאל, לתת איזושהי אופציה לזה שאפשר להחליף כאן את הממשלה. תראה, אנחנו כבר ראינו שגם הרעיון הזה של חבר הכנסת אמיר פרץ, שהראיינת קודם לכן, של להביע מראש תמיכה במפלגה הגדולה. אני רוצה לומר, אני חושבת שיש לנו מחויבות לאנשי המרכז ולאנשי השמאל, לנו למרץ, להקים אחרי הבחירות גוש חוסם, ברית של רוב דמוקרטי נגד הימין כאן. אין שום סיבה עכשיו להתעסק בהכרזות מי המועמד של הגוש. אין שום סיבה עכשיו לדבר, יעקב, על חיבורים כעת לפני הבחירות. השלם בוודאי בנסיבות כאלה לא גדול מסכום חלקה. ואת יודע, אני שמעתי אותך, יעקב, מראיין קודם את השר ליברמן על האיחוד אתמול. ושמעתי את השר ליברמן נזקק לניצחון של ביתר ירושלים על הפועל תל אביב כדי להצדיק את האיחוד. ואני אומרת, אם הוא היה צריך ללכת לשם, זה בוודאי אומר דרשני. כי מה שעומד על הפרק עכשיו, זו מערכת בחירות שלדעתי קיבלה מסגור חדש. זה כבר לא רק על דרך... טוב, אני מציע שנסיים בכך. רגע, יעקב, אני רוצה ברשותך לסיים את המשפט. הבחירות האלה תהיינה בחירות על הדמוקרטיה. זה יהיה משאל דמוקרטי על הדמוקרטיה. ומי שמחויב להגנה על הדמוקרטיה ולחסום את ברית המלחמה באיראן של נתניהו וליברמן, צריך להתייצב, להגיד שהוא לא יחבור לממשלת נתניהו. טוב, אנחנו...